ברשות הדיינים הנכבדים, ברשות הקהל, הקדוש שנמצא פה ושהגיע, אני באמת תמצאת את הדברים, כי מסגרת הזמן היא מצומצמת יחסית לדבר על כל הסוגיות הנרחבות שעולות פה מהמקרה הזה, אבל במקום שאני אתן כמה נקודות וכמה דגשים חשובים בשביל להסביר למה אני חושב שבעצם נוח הוא השם, ואפשר, אנחנו נדבר עוד פעם, אנחנו נמקד פה את הדברים רק בנושא של האחריות, לא בנושא של הנזק ולא בנושא של העונש, כי באמת העירייה מאוד מאוד רחבה, אבל נאמר כמה דברים לגבי האחריות של נוח, הן במישור הפלילי והן במישור הנזיקי. ונעשה איזושהי, נתאם גם משהו קטן מהמשפט הישראלי בשביל להשוות. אז ככה, קודם כל, המקרה עצמו הוא מקרה לא כל כך נדיר. אנשים שעולים על הרכב ונוסעים בשעת לילה מאוחרת, אחרי שהם שתו משהו, לוקחים על עצמם סיכונים, הם יודעים כמה הרכב זה כלי משחית, כמה זה דבר מסוכן, ואומרים לי זה לא יקרה. אני חושב שעצם הדבר הזה זה דבר שצריך לקרוא פה, ושזה יצא מפה איזושהי קריאה מאוד מאוד ברורה שדבר כזה לא יכול לקרות, ומי שעשה את זה בכל זאת, גם אם הוא חושב שהיו לו כל מיני נסיבות מקלות, צריך לבוא על עונשו, כי זה הסיכון פה הוא בשביל מה? בשביל לנסוע, בשביל הנוחות של נסיעה ברכב, המחיר הוא כל כך גבוה שאני חושב שצריך שתצא מפה אמירה ברורה שיש פה אשם ויש פה אחריות. אז ככה, אם אנחנו מדברים על שיקור, אז קודם כל, שיקור על פי התוספתא, ואנחנו יודעים שהוא קודם כל, הכלל הוא ששיקור הוא כפיקח לכל דבר, כן? מקרו מקח וממקרו ממקר ונדרו נדר, זה שהוא שתה זה לא משנה שום דבר, הוא כאדם פיקח לכל דבר. יש חריג אחד שהוא חריג מאוד מאוד מצומצם, שאם הוא קורא, ועוד מעט נסביר איך צריך להוכיח שהוא קרא, רק אם הוא קורא, אז הדין הוא יהיה שונה. ומדובר על מישהו שהגיע לשחרותו של לוט, אנחנו מכירים את הסיפור של לוט, שלא ידע בשוכבה ובקומה, מדובר במקרה של מישהו ששתה כל כך הרבה שהוא כבר ברמה כזאת שהוא לא מודע למעשיו, הוא לא זוכר מה היה, לא בשעת מעשה ולא לאחר מעשה, ובעצם הוא בגדר שוטה. שוטה גם בתף וגם בתת. במצב כזה שהוא שוטה, שהוא לא יודע מה מעשיו, אז הדין הוא שונה. עכשיו, באמת גם הפוסקים ישבו את זה ואמרו שמישהו שהגיע למצב של שיקור קלות, למה אנחנו פותרים אותו ולמה הדין שלו הוא שונה? בגלל שהוא כשוטה. ואנחנו יודעים מה הדין של שוטה בכל מיני עניינים בהלכה. מה זה שוטה? אז חז"ל כבר נתנו בו סימנים, היוצא יחידי בלילה, הולך בבית הקברות, המקרה את כסותו, אנחנו מדברים על מישהו שהוא באמת לא אחראי למעשיו, כי הוא לא מודע למעשיו. זה... האם באמת שיקור בשחרותו של לוט יהיה דינו כשוטה לכל דבר, בעיקר גם דיני נזיקין וגם דיני עונשין? בדיני נזיקין יכול להיות שהמצב יהיה שונה, אנחנו ניגע בזה כשנגיע לדיני הנזיקין. זה כבר למגדר מילטה. זה נכון, מה שאתה אומר מובא גם בפוסקים, אבל עדיין יש דרישה של מחשבה פלילית במשפט בהלכה, כמו גם במשפט הישראלי, יש דרישה למחשבה פלילית, שאין מחשבה פלילית בכלל. אפשר להניש למגדר מילטה, אנחנו נגיע לזה, אבל מצד המחשבה הפלילית, אין פה מחשבה פלילית בכלל. רבותיי. רבותיי, רגע, הרב יוסף, אף על פי שאתה כהן, וכהן הוא כמלאך השם, רבותיי, הציבור לא משתתף, זה בית דין, זהו. תודה. איך מוכיחים שמישהו היה שיקור קלות? קודם כל, הטענה כשלעצמה, הנטל הוא על מי שטוען. כן, מי שטוען שהוא היה שיקור קלות, הוא צריך להוכיח את זה. ואם הוא רק, הוא יכול לבוא ולהגיד, אני הייתי שיקור ואין לו שום ראיה חיצונית, אז כמובן שהוא לא הצליח להרים את הנטל ולהוכיח את זה. עוד דבר, וזה עוד דבר חשוב, מי שזוכר מה שקרה ויכול להעיד על מה שקרה, הוא לא שיקור קלות. כן? כי
לוט לא ידע בשוכבה ובקומה, הוא לא ידע. אז מי שיודע, הוא לא נכנס לגדר של שיקור קלות. בענייננו, מבחינת המחשבה הפלילית, בן אדם שעלה על הרכב ונסע במשך נסיעה די ממושכת על הכביש, ככל הנראה לא היה שיקור קלות. בן אדם לא מצליח לנהוג כל כך הרבה זמן אם הוא שיקור קלות. אני לא בטוח שהוא מצליח להתניע. אז ניסוע כל כך הרבה, כנראה ששיקור קלות הוא לא היה. גם מהשיחה שאנחנו שמענו בין חברו של מטושלח לבין נוח, אנחנו רואים שהוא אמר לו, אני מרגיש בסדר. זאת אומרת, הוא ידע מה הוא אמר, הוא השיב כהלכה, הוא ענה לעניין. לכאורה הוא לא שיקור קלות. ולכן הוא בעצם שוגג הקרוב למזיד. עכשיו עוד נקוד... שיקור קלות הוא נעדר תודעה, או גם מערכת האינסטינקטים היא כבר רפויה? תראה, אנחנו מתייחסים פה למחשבה הפלילית. אז מבחינת המחשבה הפלילית אנחנו מתייחסים אליו כשוטה, זאת אומרת שאין לו מחשבה. מבחינת האינסטינקטים שלו, זה כבר משהו שהדיין צריך לבחון ולהגיד עד כמה זה. יש גם בוחני תנועה, אנחנו נראה את זה, בוחן תנועה אמר שהוא הגיב לא בזמן. כלומר, אנחנו רואים שגם האינסטינקטים שלו לא היו טובים, אבל לא עד כדי כך שהוא יש שיקור קלות. גם שיקור רגיל שהוא לא קלות, גם לא יש בעיה באינסטינקטים, בגלל זה יש בעיה בנהיגה בשכרות. גם אם אתה לא מגיע לדרגת שיקור קלות. אז כמו שאמרתי, באמת אפשר להעניש גם למגדר מילטה. עכשיו, מה זה להעניש למגדר מילטה במקרה של שיקור קלות? הרי אין לו מחשבה פלילית. אז הרבי עבד כותב על מישהו שהרג את חברו בפורים ביותו שיקור, הוא אמר ככה, אל תתנו יד לפושים להיות כל איש צורר כמתלעליה, יורה זיקים ויאמר שוגג הייתי. אך העמידו בית דין בעקו ואנשו למגדר מילטה. כלומר, העונש במקרה כזה הוא לא יהיה מצד המעשה הפלילי, נניח ההריגה שהוא עשה, אלא מצד עצם השתייה, עצם הדבר, הוא כבר מאפשר לנו לבוא ולהניש אותו כדי בעצם לנוע את מכת המדינה הזאת, או את הדבר הזה. עכשיו, זה שהוא שתה בפורים, לכאורה, זה אמור להיות מסיבה מקילה, נכון? הרי הוא עשה מצווה, הוא השתקר, נניח שגם אם זה לא מצווה בערב פורים, אז זה מנהג יפה, עדיין. גם שאתה עושה מצווה, אתה לא אמור לעשות את זה ברמה כזאת שאתה תיפטר אחר כך מעונש על מעשה חמור שעשית. כי בכל מקרה, לא צריך להגזים יתר על המידה בשתייה, וידועים דברי חז"ל על איך צריך לשתות בפורים. ברמה כזאת שאתה עולה על הגה והורג בן אדם, זה בטוח לא לזה התכוונו חז"ל. ואנחנו עוד מעט נראה גם איזשהו דבר מעניין בהקשר הזה גם בנזיקין. בכל מקרה, עוד נקודה אחרונה, אמנם יש פה עניין של גרמה, אני לא רוצה להיכנס לזה, לעובי הקורה, יש פה עניין של גרמה, כי לפי הקייס בעצם נוח פגע ברכב, והרכב הוא זה שפגע בחם, כלומר היה פה איזשהו, לא כוחו אלא כוח כוחו, וגם יש רכב, יש פה עוד הרבה גורמים שמעורבים באמצע. בכל מקרה, יש איזשהו מאמר מאוד יפה של גולק בסודות העבירה בדיני התלמוד, שהוא כותב שם שזה לכל יותר מוריד את דרגת האחריות, אבל זה לא פותר מאחריות גם במקרה כזה, בעונשין. עכשיו, במשפט הישראלי גם יש דוקטרינה שנקראת כניסה למצב בהתנהגות פסולה, כלומר, בעצם אומרים נכון, ואין חילוק לכאורה בין שיקור קלות לשיקור רגיל, הדין הוא אותו דין, ברגע שאתה נכנסת למצב, כלומר, לא הכריחו אותך לשתות, לא שתית בלי לדעת שאתה שותה, מישהו שתה באונס, לא ידע, אז יש לו אחריות. אבל מי שנכנס למצב, הוא שתה ביודעין שהוא שותה, אז יהיה לו אחריות פלילית, חוץ מעבירות שדורשות כוונה. עבירה שדורשת כוונה, אי אפשר לחייב אותו, אבל כל השאר אפשר לחייב אותו בגלל הדוקטרינה הזאת של כניסה למצב. זאת אומרת, אנחנו מייחסים את הכוונה הפלילית לעצם זה שהוא שתה. אז גם אם אחר כך הוא לא היה מודע בשעת מעשה, אנחנו מחייבים אותו. נכון. לסיכום, אני יכול להגיד לפחות בנושא הפלילי, שדי ברור לנו שאנחנו הולכים פה על קרקע מוצקה, שמדובר פה במישהו שלא היה שיקור קלות, ולכן הוא חייב בעונשין, הוא אחראי למעשיו, וגם אם נאמר שהוא היה שיקור קלות, עדיין למגדר מילטה אפשר להניש אותו. זה בנושא הפלילי. בנושא הנזיקי, לכאורה מבחינת הדרישה של המחשבה הפלילית, אנחנו במצב עוד יותר קל. כן, כי בדיני הנזיקים אנחנו אומרים אדם מועד לעולם. בין שוגג, בין מזיד, בין ישן, בין ער. מבחינת דיני הנזיקין, אדם שמזיק הוא אדם מועד לעולם. תמיד אפשר להאשים אותו. לכן השתייה פה היא לא איזשהו פקטור. עכשיו, מעניין לראות שמהרש"ל, כשהוא מסביר למה אפשר לחייב שיקור בנזיקין, הוא אומר ככה.
למה אנחנו מענישים אותו? הוא מכל מקום מקבל דינו על מה שלא עצר ברוחו ושיקר עצמו להשתגע. כלומר, כמו שאמרו פה, הכניסה למצב. אתה נכנסת למצב הזה כשאתה מפוקח, אחר כך קרה מה שקרה, אתה כבר לא יכול להיפטר. עוד דבר מעניין בהקשר למה שאמרו פה, זה דוקטרינה קצת שונה אבל דומה. הוא אומר שזה אונס למחמתיו, כן? אבך אומר את זה. מה זה אונס למחמתיו? כלומר, נכון שלכאורה אפשר להגיד שזה אונס, כי הוא כבר לא שלט במעשה והזיק, אבל זה אונס מחמתיו. הוא הכניס את עצמו למצב של אונס. כשאתה מכניס את עצמך למצב של אונס, אתה לא יכול להיפטר. ולכן, מהבחינה הזאת, הוא חייב. עוד סוגיה מעניינת זה הנושא הזה של שתייה בפורים, בהקשר הנזיקי. כלומר, הוא יכול להגיד, אני שתיתי בפורים, אני לא עשיתי שום דבר רע, ויש אפילו סוגיה כזאת בגמרא, על מישהו שהלך עם פשטן והיה נר שהזיק, אז אומרים, אפילו אם זה נר חנוכה, עדיין הוא חייב, כי הוא צריך לשמור, כלומר, לשבת ולראות ולהזיר מי שמתקרב. לא יכול להיות שאנחנו נעשה מצווה, ואחר כך נזיק למישהו וניפטר מזה, לא בשביל זה אנחנו עושים את המצוות. איך שיקור בפורים ישמור על עצמו? לא, השיקור בפורים... זהו, הוא צריך לדעת שהוא לא נכנס למצב הזה. כלומר, אנחנו לא נתיר לו לנהוג בשכרות כי זה היה פורים. הוא לא צריך לדאוג, נקודה. הוא צריך להתכונן לזה, להקיף את עצמו באנשים שיעצרו אותו במקרה הצורך. זה ברשות, בסדר, זה נקודה, יש סוגיה כזאת, נכון. אוקיי, עכשיו, יש שאמרו, זה גם דבר מעניין, אוקיי, יש מי שאמרו יש מנהג כזה, או מכוח מחילה, שאם מישהו הזיק בפורים, תוך כדי המסיבה, או כל דבר כזה, מתוך הלצה, או לא מתוך הלצה, נהגו לפתור. אז אני רוצה להגיד על הדבר הזה שני דברים. קודם כל, הדבר הזה נאמר על נזק קל, ולא על נזק חמור. זה דבר ראשון. דבר שני, פה גם מדובר בנזקי גוף, רחמן הליצלן. זה בטוח גם לא מועילה מכילה וגם לא מועיל מנהג. ואם זה מנהג, זה מנהג שטות. זאת אומרת, את הדברים האלה אפשר להגיד אם היה איזשהו נזק נורא נורא קטן, אז אולי היה אפשר להגיד שאפשר למחול או מכוח מנהג וכו', אבל במצב שמישהו עולה על הגה ועושה תאונה, לא מועיל, לא מנהג ולא מכילה. הסוגיה המעניינת פה באמת זה הנושא של האשם התורם. האשם התורם במשפט העברי הוא מאפשר למזיק להיפטר לגמרי, לחלוטין, לפחות במצב. זאת אומרת, זה משחק בינארי. כלומר, חייב או פטור, אין באמצע. לפי מה שאני, עד כמה שידעים מהמצגת, אולי יש גדולים מני שחושבים אחרת. לפי מה שאני מבין, זה משחק בינארי, ולכן צריך להיות נורא נורא קפדני בנושא הזה. עכשיו, הסוגיה אומרת ככה, קודם כל, שניהם ברשות או שניהם שלא ברשות, הזיקו זה את זה חייבים. הוזקו זה בזה פטורים. טעם עד שניהם ברשות או שניהם שלא ברשות, אבל אחד ברשות ואחד שלא ברשות, זה ברשות פטור שלא ברשות חייב. כלומר, אם שניהם נהגו שלא ברשות, אז שניהם פטורים. אבל אם אחד ברשות ואחד שלא ברשות, אז חייב. אני רוצה לכוון ולהגיד שזה המקרה בענייננו. למה? ולמה אני אומר את זה? ברור שנהיגה בשכרות זה לא ברשות, זה בניגוד לכללים, זה בניגוד לחוקים, זה בניגוד למוסר, אי אפשר להצדיק את זה ולהגיד שזה ברשות בשום צורה. לעומת זאת, מה קרה לחם? חם עצר את הרכב בשולי הכביש, הוא היה אנוס בכלל, זה לא שייך פה רשות. הוא אנוס, הרכב שלו התקלקל, הוא היה חייב לעצור בשולי הדרך, ולכן אי אפשר להגיד שהוא לא ברשות. הוא היה ברשות או באונס, לא משנה איך שלא מניחים את זה, ולכן מי שהשם צריך להיות זה... אוקיי, אז אני אומר, אז אני אסביר למה זה לא רלוונטי, הבגד הזוהר... זה לא כתוב בקייס. אני השתקתי רב וכהן. איך אני לא אשתיק אתכם? אתה צודק. אני יכול להגיד. לא, זה כמו שאנשים הם מעורבים. הרב נחמני כשופט בדימוס אמר, זה בדלתיים פתוחות עם שפתיים סגורות. יפה. אז מבחינת הדבר הזה של האפוד הזוהר, אני אומר שזה לא רלוונטי בכלל לעניין. למה? כי בסופו של דבר
הוא לא פגע בחם, הוא פגע ברחם. אז זה שהוא לא שם אפוד זוהר, אמנם יכול להיות שזה בעיה בהתנהגות שלו, אבל זה לא שינה לעניין הזה של התאונה, זה לא שינה שום דבר, כי בסופו של דבר הוא התנגש ברכב. הרכב לא חנה בצד. הרכב היה על השוליים, והוא בלט קצת. עכשיו, ולכן אני רוצה להביא את האנלוגיה מהמקרה הבא. הניח את הקד במקום שיש לו רשות להניחו, וזה לכאורה המצב פה. הוא הניח את הרכב בשוליים, לא שם אותו באמצע הכביש. כן? ובא אחר ונתקל בו, ושברו חייב, ואם מוזג בו המהלך בעל הקד פטור, מפני שהיה לו להסתכל. נכון? אתה, מי שבא ורואה מישהו על השוליים, צריך להיזהר, לשים לב ולהסתכל. מתי הוא פטור? אם הייתה אפלה, או שמילה כל הדרך קדים, פטור על שבירתם. זאת אומרת, המצב היחיד שהמזיק יהיה פטור, זה או שהייתה אפלה, והוא לא יכל לראות, ואז הוא בעצם מנוס, או במצב שהוא מילא את כל הדרך בקדים, ולא היה לו אלא להיתקע בהם, לא היה לו שום דרך אחרת. במקרה שלנו זה לא המצב. הדרך רכב בלט במקצת, לא מדובר פה באפלה, בכביש אחד, בכביש מואר, יש פנסים היום, ברוך השם. לכן אי אפשר להגיד שהוא חייב. מי שחייב זה נוח שנהג שלא לא כהלכה. עכשיו עוד דקה אחת למשפט הישראלי וזהו. המשפט הישראלי גם מתייחס כמובן למי ש... הרי כל הנושא, הדוקטרינה של רשלנות בעצם מבוססת על... לא משנה מה בן אדם חשב, אדם מן היישוב היה צריך לחשוב ולצפות את הסכנה הזאת ולהיזהר. ואם אתה לא עשית את זה ואפילו לא עלה בדעתך, זה לא משנה. אז במובן הזה זה די דומה. עכשיו, באשר לאשם תורם, במשפט הישראלי מאפשרים לחלק את הנזק בצורה לא בינארית. זאת אומרת, אפשר לחלק את האחריות לפי מידת האשם המוסרית. ולכן אני חושב שכשמחלקים את האשמה בין נוח לבין חם, די ברור מי הוא האשם יותר ועל מי צריך ליפול מרב האשמה. תודה רבה לדיינים.